בעצם זה אומר שהרע אצל האדם נוצר מכך שיש לו ספק לגבי הרגע הבא. ומה זאת אומרת ספק? גם יש לו ספק מה יקרה, אבל הספק העיקרי זה לא מה יקרה. הספק העיקרי זה האם ברגע הבא יהיה טוב או לא יהיה טוב. זה הספק העיקרי. ברגע שיש לבן אדם ספק לגבי עד כמה הרגע הבא יהיה טוב, שם מתחילות הבעיות ושם מתחיל הביטחון, ושם מתחיל חוסר הביטחון העצמי. בן אדם יש לו איזה מטרה שהוא רוצה להשיג אותה, אם הוא היה בטוח שלא משנה מה שהוא יעשה, בכל מקרה התוצאה תהיה טובה, לא היה לו שום בעיה של ביטחון עצמי. אם בן אדם הולך לאיזה מקום, יש לו איזה משימה לביצוע, והוא בטוח שגם אם ככה או גם אם ככה, בכל מקרה הוא יקבל את העבודה, וגם אם ככה או גם אם ככה, בכל מקרה הוא ירוויח, בכל מקרה לא טוב, בן אדם כזה אין לו שום בעיה של ביטחון עצמי, כי מה אכפת לי? הרי בכל מקרה הכל יהיה טוב, אז מה הבעיה? הבעיה מתחילה שאני לא יודע אם יהיה טוב או לא. כי בן אדם אומר, רגע, ואם אני אנסה ואני לא אצליח, אז אולי אני אחווה כישלון, אולי אני אחווה אכזבה. ושם מתחיל בעצם הבעיה. זאת אומרת שבן אדם לא בטוח, זאת אומרת, חוסר הביטחון העצמי לא נובע מכך שהבן אדם לא בטוח אם הוא יצליח לעשות או לא יצליח לעשות. החוסר ביטחון עצמי נובע מכך שהבן אדם לא בטוח האם יהיה טוב בסוף באותו מידה. כי אם בן אדם היה בטוח שבסוף בכל מקרה טוב באותו מידה, אז רק סוג של משחק. נגיד שאנחנו בן אדם נגיד משחק משחק, אז הוא אדרבה, הוא נהנה מכך שהוא לא בטוח, מה יקרה. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד עכשיו משחק בכל משחק. אם בן אדם היה בטוח ב-100% שהוא יכול לעשות את הדבר, זה כבר לא היה מעניין אותו. זאת אומרת, ההנאה של המשחק נובעת מכך שהבן אדם לא יודע אם הוא יכול להשיג את התוצאה או לא. כי אם בן אדם בטוח ב-100% שהוא יכול להשיג את התוצאה, המשחק כבר משעמם אותו, אין פה שום ריגוש, אין פה שום אתגר, אין פה שום עניין. עכשיו, אבל למה בן אדם נהנה במשחק מכך שאין לו ביטחון עצמי? עוד פעם, אם היה לאדם ביטחון עצמי בשלמות שהוא יכול להשיג את המטרה, זה כבר לא היה מעניין אותו יותר המשחק. זה לא מעניין, זה כבר לא מרגש, זה לא מאתגר. אני בכל מקרה יודע שאני יכול לעשות את זה, אני בכל מקרה יודע שאני יכול לנצח, אין פה שום אתגר, זה לא מעניין. ואתה, המשחק מעניין, כשאני לא יודע אם אני יכול להצליח או לא. בן אדם הרי משחק במשחק, בסופו של דבר הוא מתאמן, מצליח לנצח את המשחק. ואז הוא מצליח לנצח את המשחק, באותו רגע המשחק כבר לא מעניין אותו, אוקיי, אז הוא מנצח עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז הוא כבר מפסיק, הוא מחפש עכשיו משחק חדש שיאתגר אותו, משחק שבו הוא לא יודע עדיין אם הוא יכול לנצח אותו או לא. זאת אומרת שבמשחק לדוגמה, חוסר הביטחון העצמי הוא זה שיוצר את ההנאה. כי ברגע שבן אדם בטוח שהוא יכול לנצח, ב-100% זה כבר לא מעניין. ברגע שיש לו ספק אם הוא יכול לנצח או לא, עד רבה אז הוא עוד יותר נהנה מהמשחק. אז רגע, אז מה זה אומר? זה אומר שחוסר ביטחון עצמי הוא יוצר הנאה. אז איך זה יכול להיות שבחיים, ברגע שיש לבן אדם חוסר ביטחון עצמי הוא חווה בעיה, וברגע שבמשחק שיש לו חוסר ביטחון עצמי, הוא עוד חווה מזה הנאה, ובחיים הוא עוד חווה מזה סבל, ונחדד עוד יותר. אם בן אדם בטוח ב-100% שהוא יכול לנצח במשחק, הוא לא ישחק במשחק. ואם בן אדם בטוח ב-100% שהוא לא יכול לנצח במשחק, הוא גם לא ישחק במשחק, כי זה מיותר לגמרי. כי אם אני בטוח ב-100% שאני לא יכול לעשות משהו, בשביל מה שאני אנסה? ואם אני בטוח ב-100% שאני יכול לעשות אותו, אז ממילא, ברגע זה אדם בטוח שהוא יכול לעשות את הדבר, מבחינתו הוא כבר חווה אותו, והוא לא ישחק את המשחק, כי הוא כבר בטוח שהוא יכול לנצח. המטרה הסופית, ברגע שאתה בטוח שאתה יכול לעשות אותה, היא כבר לא מעניינת. זאת אומרת, המשחק, ההנאה שלו נובעת מהספק. כשאתה אומר, אני לא יודע אם אני יכול, לא, בוא ננסה, בוא נראה מה אני יכול. אז איך זה יכול להיות שפה דווקא החוסר ביטחון עצמי, או רמת או זה שאין שלמות של בטוח שאני יכול, או אין שלמות של בטוח שאני לא יכול, דווקא זה יוצר את ההנאה של המשחק. איך זה יכול להיות? ובחיים לעומת זאת, בחוסר ביטחון עצמי, בן אדם נכנס מזה לבעיה. למרות שלפעמים, אצל האנשים, אם מי שיסתכל על זה טוב טוב יראה, שאצל האנשים המוצלחים באמת, אצלם הרבה פעמים חוסר ביטחון עצמי דווקא יותר מעניין אותם. זאת אומרת, תגיד אנשי עסקים, ברגע שיש לו איזה משימה, שהוא לא יודע אם הוא יכול לעשות את זה או לא, אז זה עוד יותר מעניין אותו המשימה. הוא אומר, אני לא יודע אם אני יכול לעשות את זה או לא, אז בוא ננסה לעשות את זה. או סתם, הרבה פעמים בן אדם בחיים אומר, אני לא בטוח אם אני יכול לעשות את זה, אז בוא ננסה לעשות את זה, והוא נהנה מכך שהוא לא בטוח אם הוא יכול לעשות את זה. אז בעצם השאלה, זאת אומרת שגם בחיים אמיתיים, לפעמים בן אדם נהנה מכך
שהוא לא בטוח אם הוא יכול לעשות את זה או לא, כי אדרבה זה יוצר עניין בחיים. ובעצם השאלה טוב, אז למה לפעמים בעצם כשיש לבינם ספק אם הוא יכול להשיג את המטרה שלו או לא, אז לפעמים זה יוצר אצלו שמחה, ולפעמים זה יוצר אצלו תסכול שאין לו ביטחון עצמי וכו' וכו', ולפעמים זה יוצר ענה, וואלה, לא בטוח בעצמי, אז יש פה איזו מטרה שאפשר לנסות לראות אם אני אשיג אותו או לא. התשובה היא, זה איך שאמרנו, זה הכל תלוי ברמת הביטחון העצמי של האדם לגבי התוצאה הסופית. מה זאת אומרת לגבי התוצאה הסופית? זאת אומרת, אם בן אדם בטוח שלא משנה מה יקרה, זה טוב באותו מידה, אז הוא נהנה מכך שאין לו ביטחון עצמי אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא. לדוגמה, איש עסקים שיש לו הרבה מאוד כסף, הוא בטוח שגם אם הוא יקים את החברה ויטיפול, זה יהיה לו טוב באותו מידה. למה? כי בכל מקרה יש לו כסף, מה אכפת לו? ואז הוא מסתכל על הפרויקט כעל, לא כעל משהו שרק אם הוא יצליח זה טוב, הוא מסתכל על הפרויקט בכלל כעל איזה משחק. הוא אומר, בוא נשחק איזה משחק, אם אני אצליח יהיה לי טוב. ואם אני לא אצליח גם יהיה לי טוב, אבל הרצון להצליח, יש לי עכשיו בן אדם, יש לו הכל, ופתאום יש לו איזה רצון. אז הוא אומר, בוא נשחק פה איזה משחק, בוא ננסה להשיג את את המטרה, ואיך שורים, ונראה מה ירד יום. בשביל הכיף. אבל יש לאדם ביטחון עצמי שזה רק משחק. יש לאדם ביטחון עצמי ששתי התוצאות טובות באותו מידה. כי ברגע נגיד לדוגמה שבנאדם משחק משחק, הוא יודע בוודאות של 100% שזה רק משחק. אז זה לא משנה אם אני אצליח או לא אצליח, זה טוב באותו מידה. וברגע שיש לבן אדם ודאות מוחלטת, ביטחון, ברגע שיש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט ואמיתי, בכך שבכל מקרה בסוף יהיה טוב בכל מקרה, בדיוק כמו שטוב עכשיו, בדיוק כמו שהיה טוב לפני כן, כי הכל טוב תמיד, ברגע שיש לבן אדם ביטחון העצמי הזה, על ידי זה, כשאין לו ביטחון עצמי הוא יכול לעשות משהו או לא, אז החיים שלו עוד יותר מעניינים. כי אז וואלה, יש פה איזה ריגוש, איזה משהו מעניין, בוא נראה אם אני יכול לעשות או לא. כי זה רק משחק. אבל, ברגע נגיד שבן אדם הולך לרעיון עבודה, והוא לא בטוח אם יקבלו אותו או לא, אבל מבחינתו אם לא יקבלו אותו זה יהיה צרה גדולה, ואם יקבלו אותו זה יהיה עושר גדול, כי הוא עושה הפרדה בין הסיבה לתוצאה, כי הוא עושה הפרדה בין הרגע הזה לרגע הבא, כי הוא עושה הפרדה בין אני רוצה ללא רוצה, ולכן אם אני אשיג את העבודה שאני רוצה אותה אני ארגיש טוב, אם אני לא אשיג את העבודה אני ארגיש רע. ברגע שבנם עושה את ההפרדה הזאת, על ידי זה בדמיון שלו, אז הוא אומר, אם אני אשיג את המטרה ברגע הבא יהיה לי טוב, אם אני לא אשיג את המטרה ברגע הבא יהיה לי לא טוב. ואז הדבר הזה, וכמובן בן אדם הרי לא יכול להיות בטוח אם הוא השיג את המטרה או לא, כי שום דבר לא ודאי, כי בקושי זה ודאי מה שקורה כרגע, כל שכן מכאן וחומר שזה לא ודאי מה שיקרה ברגע הבא. אז הדבר הזה בעצם יוצר אצל הבן אדם תחושת חוסר, בעצם אז תחושת חוסר ביטחון עצמי של האדם יוצרת אצלו בעיה, כי אז האדם חווה פחד. הבן אדם לא רוצה להרגיש רע, בן אדם רוצה להרגיש טוב, בן אדם לא רוצה להרגיש רע. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב לגבי הרגע הבא שאם יהיה ככה זה יהיה טוב ואם יהיה ככה זה יהיה רע, על ידי זה נוצר אצל האדם פחד, כי האדם מפחד, הוא אומר, אני הרי רוצה להרגיש טוב, ואם יהיה ככה זה יהיה טוב, ואם יהיה ככה זה יהיה רע, אז האדם חווה פחד. אז כבן אדם חווה פחד, אז ממילא הדבר הזה אומר שהחוסר ביטחון עצמי שלו בכך שהוא ישיג את המטרה יוצר אצלו בעיה. כי בעצם, כשיש לבן אדם בעיה מכך שאין לו ביטחון עצמי, הבעיה היא לא בכך שאין לו ביטחון עצמי, הבעיה היא בכך שהוא לא בטוח שיהיה טוב. כי מה אמרנו בהתחלה? אמרנו בן אדם רוצה ביטחון עצמי בשביל לעשות משהו, בשביל להשיג משהו, בשביל שיהיה לו טוב. זאת אומרת שחוסר ביטחון עצמי פירושו שבן אדם לא בטוח שבסוף יהיה לו טוב.